אז יצא לפורטנייט הפק ב-15 שקל הכי טוב שיצא אי פעם. יצא סקין של לטאה שבחיים לא יצא משהו כזה ב-15 שקל לפורטנייט. שובל, מה איתך אח שלי יקר? אני לא מאמין, במחר אנחנו רוצים לקנות את זה. טוב, אז חבר'ה, אנחנו נקנה את הפק של 15 שקל. נראה סקין מגניב בטירוף, אני לא שקר, נראה סקין די מגניב. אנחנו עכשיו נקנה אותו, ונקבל גם 600 V-Bucks. ו-Thank you! Let's go with the skin! סקין אדיר, אחי. וואלה, אני גם אשים את הפיקקס ואת הסקין לנשק. אחי, תראה את הסקין. תראה את הסקין. אתה גם. היי, היי, היי. אתה גורם לי לעשות סקין שובל! אחי, תראה את הלשון שלו, זה הכי טוב שראיתי בחיים שלי. יאללה, אתה מוכן? שובל, כמובן, דו, רנקסים רדי. טוב, שובל, נראה איך נלך עכשיו. מה זה, למה אנדרוולד שונה? מה יש משהו שונה באנדרוולד? לא יודע, אצלי זה רגיל. רק אל תמות מהר, בבקשה, אל תגרום לי לסחוב אותך בכל משחק. מה אני שומע? מה אני שומע? שובל, לא נראה לי יש מישהו שנסחב כמוך בכלל בעולם הזה. אני בנוד! אוהבים אותך בנוד. תשמע, אתה די כמוהו, תכלס. אתה שנים משחק במשחקים האלה ובחיים לא משתפר. Oh really? סתם, בנו, זה לא... זה כל כך לא הולך להיכנס לסרטון. אמנם. הופה, יש לי SMG. אני פול שילד, אחי, נדק אותי. אני חייב עזרה. שוטגן, let's go. אתה שורד? אני חוזר לבן אדם. נוק אחד? זה לא למות, אני לא איתך. וואו, אחי, שוטגן כחול. אני פה מעליך, חכה, אל ת... don't move. דקה, אני מסתכל. הוא שם, בוא. אחי, הורגים את הבוסית! הבוסית! שובל, פורצים אותה, מוכן 3, 2, 1, קפוץ! פתח לי את הפנים. 70, אחד קרק! אם היית רואה את הזווית שלי, היית עושה ליב. מה מתערבים? תזכרו טוב את המילה שלי. גם אני וגם לירון. זה המשחק היחידי שנשתמש בסקין הזה אי פעם. אם אתם תראו את לירון משתמש אי פעם בסקין הזה עוד פעם, אני אביא לכם כיף. אני כסף, אני חייל בצבא. בוא לפה, אתה אומר במקום שלא נחת עדיין, בוא לשם. חוקרים את המפה, עם לירון טייב! זה המקום עם הפנים. תביא לי אמו. יש. מה יש? זה אצלי. רק לג'נדרי. אחי, יש לי שוטגן אפיק, מה אתה מבלבל? איזה שוטגן? גייט אפיק. אחי, אני לא אוהב גייט. איך אתה מסוגל להגיד דבר כזה? זה השוטגן הכי טוב שיצא במשחק אי פעם. אי פעם. קיצר, יש לי אג לג'נדרי, אני זכיתי בטוב. אחי, אג לג'נדרי זה לחלשים. מה שאתה שומע? כן, חלשים. שובל? כן, לירון, איפה אתה? אני רואה לי שהוא עושה את זה כל פעם מחדש. תפסיק כל פעם ללכת לקיבינימט, אחי, אני רואה אותך על הרכבת, שמתי לב שאתה על הרכבת. אני עושה ליב, באמת. הוא ממשיך לנסוע על הרכבת, אני בהלם. שובל, בא לך לבוא אליי? אתה נזכרת להגיד לי שהלכת. אני אגיע בזמני, אתה לא תאיץ בי, הבנת? אחי, בטופ 50 ועוד לא, אפילו עוד לא ראיתי בן אדם, אחי. בן אדם. יופי, תהיה חזק. עכשיו אני קולות שלי בניות. אני נוסע לרכבת וחוצב. אתה עדיין על הרכבת? לא, מה פתאום? מי אמר לך שאני לרכבת? אני ממש רואה אותך על המפה. לא, זה באג. למה אני לא מקבל ג'טפק? Give me jetpack. What did I ask for? טוב, בא לך לבוא? אני משתדל. נדרשתי את הרכבת, זהו. בן אדם הולכם בא אליי. תודה שנזכרת שיש לך טימייט. בסדר, תמות, אני אבוא, אקח את הקלף. ייקח לי קצת זמן, אבל אני אגיע, אני מבטיח. שובל! יש פה שתי דויים. מה, אין חריס בכלל. צעקתי לו סקיבדי. זה בגלל שברחת לאוהיו. מה? היה לי בולט, היה לי פגיעה וזה לא החשיד הפגיעה. יום רגיל באוהיו. שובל! שובל, יש פה עוד רכב. שובל! המזל שעשה לי שוקול. נוק! Let's go. I'm the goat. one shot. רק. מת. Let's go! easy man! הם פה! בוא למטה, אל תעלה למעלה. למה שתעלה למעלה? צודק, ירדתי. אימא'לה. אני 1 HP. ביי שובל. אני לא מאמין שאתה נטשת אותי הרגע. הם פורצים אותי! 100? רק 75? בוא אליי. לא להילחם. אין, הם פורצים אותי! שובל, תפסיק למות. אני מנסה, הם רודפים באחרי החיים שלי. אחי, שתיהם לואו, שתדע. אני גם, אבל שתיהם ממש לואו. אחד פגוע 75 ועוד 75 ועוד איזה 20 נראה לי. שובל, צילו. רק 30 לירון. נוק! לירון, אני 10 HP! לירון! אני מת, אני גם לא. הוא מת, הוא 0 HP, לירון, אני אומר לך 0 HP. רק אל תהיה הבאנוס שלנו. איזי! קלאצ'ר! מה קלאצ'ר? עשיתי את כל העבודה. מה?
איך יכול לומר דבר כזה? צעקתי לסקיבידי, אני מאושר, שובל הוא קצת קוף, כי הוא מבולבל. קיבלתי את הלוט שלי בחזרה. Don't move, man! Don't move! I want to move. Don't tell me what to do. I will tell you what to do! רגע, היה פה לוט של 4 אנשים, אחי, איפה כל הלוטים? לא, היה פה לוט של בן אדם אחד. צריך לחצוב. כן, הורס לי אבנים בדרך. אל תיגע לי באבנים! תעלה. תראה את הדריפט עם הטסלה. אדריב. הופה. all the way. נו. ביפ. מה אתה עושה? בוא לפה! וואי אחי, תראה את הסקין, באמת. תעלה למעלה! סוף סוף קיבלתי שוטגן נורמלי. אני פותח את האי, בוא לאי. תגיע! מגיע לפה מדליון. מדליונים פורצים אותי לירון. ברחתי. למה תברח? למה שתברח? אני פה. אני נלחם על החיים שלי. אני חוזר אליך. 30, קרק. נוק. הוא נוק שובל. 126? אחי, 126, השני 0 HP עליי. איפה הוא? פה למטה, ירד למטה. מה? אחי, פוצעים את הנודו. לא משנה, הם בורחים. סקן. הוא עם המדליה. עכשיו אנחנו נראה איפה הוא. 1, 3, 2, 1, אני רואה איפה הוא. למה זה לא עושה סקן? אומייגאד, לירון. גרין גייט לג'נדרי. שלי. איפה הוא? 100, מת! לא! נוכל! אתה לא עשית את זה עכשיו! זה מקעת אותי כל המשחק. אתה לא עשית את זה עכשיו! רוצה גרין גייט לג'נדרי? מה יש לך? איזה נשק יש לך? גרין גייט אפיק. קח, כי אני אוהב אותך. וואו, אחי, איזה... אני מטורף, מי שראה את זה. פופל! איפה אתה? למה לא רואה אותך? אני רואה אותך. אני הולך לפופול. הוא נעלם. אני מת. אני חי, ופגעתי בהם 100 ומשהו. 35 HP. 132 אחד? נוק אחד? לירון, בבקשה שזה לא אתה יורה עליי טומטם, מדליה. לירון, אני בלי כלום אחי, אין לי כלום. זוזן HP. נו, תרים אותי. זה נתקע. פעם עד שהוא נזכר להרים. הוא מפיל אותנו מלמטה, לירון. איפה הכרטיס שלך? איפה אתה? למטה. אצלך כרטיס, ברח. הופה, let's go. הם לא טובים, כן? היי, כל המשחק הזה פלופרים, קדימה לירון. אני מצליח אותם כליל. היי, קרמתי, איך הם פורצים אותך? תהרוג את שתיהם. אחי, תראה שם עוד הוא מתקמפר. אחי, מה אני רואה? כן, ימינה, יש לך שם עוד הוא מתקמפר ממש בבוקס. נו, תמות. נו! רק חבש לו, חגגו לנו על הלוט. גרין גייט לג'נדרי. תראה מה נעשה. let's go. easy one. האם הוא יצליח? If you do the impossible. אני 7 קילים, אתה בלי קילים גם בכלל. תשמע, אתה לא טוב. אני נוחת עליך ישר. וואו אחי, כמה לוטים. אחי, מה כמה לוטים? תראה כמה אנשים יש פה, מה אתה מדבר בכלל? בוא. אני צריך מיניס, דברים, אין לי כלום. תעשה לוט שם. הרגתי 17 אנשים. אין פה שילדים אבל. אז תחפש. אחי, תביא לי שילדים, יא חתיכת קמצן. אין לי כלום, נגמר לשלדים. זהו, אתה עושה רעש. אחי, גם כל המדליות אצלך אמורות להיות. לא. נו. נוק. 45? בית, let's go. אבל לירון, תביא לי שילדים, נו מה, אתה דפוק. אין לי שילדים, אין לי בכלל. היה לך מיניס, נו מה, אתה... יאללה. הרמת? וואי, איזה... לא צריך, אין, אני הולך לזם. מישהו! מולי, זה מוגזם מה שקורה פה. let's go, מת. זה הציל אותנו עכשיו. תהרוג אותו. מיניז. שלי. נראה לי המיניז. מגיע לך. סתם. יאללה, בוא, פורצים. 37. one shot. אני מטרה של משהו? וואו. נייס, one shot. 22. נו, אני לא פוגע כדור, אני כזה טוב במשחק הזה. וואו, מת באוויר. 120 אכל. זהו, יש שם עוד אחד ושניים מתחתנו, לירון. קרק. קרק. אחי, הוא פשוט עבר לי דרך כל הבניות. אני מת. אין 0 HP. נמצא גם מדקיץ'? אומייגאד, אני לא. מה קרה שם? למה מתת? אני איתי והוא עבר לי דרך כל הבניות, הוא פשוט נחת עלי דרך כל הבניות אחי ושתיים 0 HP. זהו, אחד נוק. מת. אחד על אחד, לירון. זהו, זה הדג הגרוע הזה שפירקנו אותו מקודם, שהתחבא בבוש. let's go!